אני רוצה לברך את הווטרנים, גם כאן וגם בעולם כולו. אתם שנלחמתם באומץ ובנחישות נגד הצורר הנאצי והכרעתם אותו, גרמתם לכך שאנחנו, העם היהודי, יוכל להיות כאן ולחיות בבטחה בארץ שלו. האירוע הזה של 73 שנים הוא אירוע חשוב וגדול. לדעתי הגיע הזמן שלא רק הווטרנים יחגגו אותו, אלא כל מדינת ישראל וכל העולם יחגגו את היום החשוב הזה. יום הניצחון על גרמניה הנאצית ששינה את פני העולם.